קרן, אתה יכול להיכנס. שלום. אהוד. מה שלומך? מצוין, תודה. תשב. וויסקי? הגיע הזמן, נו. בבקשה. איפה בעל הבית? הגעתי בזמן? אני אפטפט איתך קצת היום, בסדר? מה שלומך? מה שלום האישה? מצוין. יופי, יופי. תשמע אהוד, כמו שאתה יודע, אמיר זימן אותך לפה בשביל לדבר על הפרויקט העתידי ש-T&I שלנו עומדת להשיק. מי כמוך יודע כמה זמן אנחנו מחפשים אחר מישהו חכם, חוספס, בעל ניסיון, ממש החתיכה החסרה בפאזל, כמו שאומרים. בישיבה ביום ראשון אנחנו הגענו להחלטה הסופית. אנחנו חושבים להקפיא לזמן מה את שיתופי הפעולה בינינו. המון שאלות עלו מצד בעלי המניות לגבי הבחירה בך. בעיקר בגלל המטלות הראשוניות שביקשנו שתבצע בשביל הפרויקט העתידי. בתור עורך הדין של אמיר וכמישהו שמכיר אותך עוד בתקופת הכנסת, אני ניסיתי לגונן, דחפתי למצב בו כן תיכנס. אבל לצערי גם עליי זה קצת גדול. וזה לא שאתה לא מתאים לחברה. החברה לא מתאימה לך כרגע. ומעבר לזה, אהוד, לאנשים קשה לשכוח את מה שקרה לפני כמה חודשים.